אתה שואל איך להעביר למישהו ביקורת ושהוא ישמע לך. תשובה. איך מפרקים את השאלה הזאת למקום אחר? איך לגרום למישהו, איך להעביר ביקורת על מישהו ושהוא ישמע לך? זה בעצם לשאול איך לגרום למישהו לעשות משהו. נכון, וזה בעצם לשאול מה גורם למישהו לעשות משהו. אז מה גורם למישהו לעשות משהו? שהוא חושב שיהיה לו יותר טוב מרע. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. בוא נתחיל מההתחלה. כשאתה מעביר על מישהו ביקורת, עכשיו תסתכל טוב טוב, תתרכזו טוב טוב, כי זה הכל דברים שמורכבים אחד מהשני. אם אתה תעביר עליו את הביקורת בצורה אפשרית, בצורה מאוד עדינה, זה לא מחויב, זה, אז מה הוא יגיד? הוא יגיד, טוב, נו, לא מחויב, בסדר, אני לא מרגיש, הוא לא מרגיש כל כך רע מעכשיו. הוא אומר, טוב, אחר כך לא יהיה לי כל כך טוב, כי זה לא, ביקורת היא לא מחויבת. אבל לכן, אם אתה רוצה שמישהו יקשיב לך לביקורת, אתה צריך לעשות הפוך. צריך לדבר, כשאתה מעביר עליו ביקורת, לדבר רק בצורה מחויבת, לא בצורה אפשרית בכלל, להעביר ביקורת בצורה אובייקטיבית, אתה לא בסדר, אתה הכי גרוע בעולם, קטסטרופה, ולהגיד לו, ויש לך תקווה אם תשנה את דרכך. אלא מה, רגע, אלא מה, איפה פה הבעיה? לכאורה. מה השכל שווה דבר? כי לכאורה. אם אתה תעביר עליו ביקורת בצורה אפשרית, למה שהוא יקשיב לך? תגיד לו, טוב, זה לא משנה, אתה יודע, הכל בסדר, אבל תשנה. למה שהוא יקשיב לך? אז לכאורה, אתה צריך להעביר עליו ביקורת בצורה מחויבת. אלא מה, למה זה לא עובד באמת? אז למה זה לא עובד? לכאורה, הנה, שינו את המנגנון. אם תגיד לו שמחויב המציאות, שהוא ישנה את דרכיו, ולא בצורה אפשרית, אלא בצורה מחויבת, אמור לשנות את דרכיו. אז למה זה לא עובד? למה זה לא עובד? אני אסביר. קודם כל ככה, אם הוא באמת היה מאמין לך שמה שהוא עושה מחויב המציאות שזה רע, זה היה עובד. אלא מה? כשאתה אומר לו מחויב המציאות שמה שהוא עושה זה רע, הוא לא מאמין לך. עכשיו, מה השכל שבדבר יותר פנימי? שהוא בעצם חושב שאם הוא יאמין לך, הוא ירגיש מזה רע. זאת אומרת, אם אתה מעביר על מישהו ביקורת בצורה של אתה לא בסדר, אתה הכי גרוע, לכאורה, העברת עליו ביקורת בצורה אופטימלית. אלא מה? שאם הוא יאמין לך, אז הביקורת בצורה הכי אופטימלית. כי אז אתה בטוח 100% שהוא הולך לשנות עצמו. אבל מה שכן, בגלל שדיברתי איתו בצורה מחויבת, יש גם פחות סיכוי שיאמין לך, כי הוא לא רוצה להרגיש רע מזה שהוא יאמין לך. סרט, אם תגיד לו בצורה מוחלטת שהוא לא טוב, אז יגרום לו להגיד, אז הוא אומר, רגע, אם אני אקשיב לו ויאמין לו, אז אני ארגיש רע עם עצמי שאני לא טוב. אז עדיף, לא להקשיב לו. אז הוא לא מאמין לך, ואז במילה הוא לא עושה מה שאמרת. זאת אומרת, הצד האידיאל, עדיף שהוא יחשוב שמחויב המציאות שהוא ישתנה. ולא יחסי, ולא סובייקטיב, ולא כלום, מחויב המציאות שהוא ישתנה. אלא מה? השאלה היא, זה איך אתה גורם לא להבין את זה. אז אם אתה תגיד לו בצורה ישירה, אז מאוד יכול להיות שאם זה יהיה תקיף מדי, אז זה דווקא יגרום לו לא לרצות להקשיב שהוא לא בסדר, ואז דווקא הוא יעשה את הפעולה הפוכה ויגיד לא נכון, זה הכי טוב. דווקא עשה הפוך על הפוך, יגיד זה הכי טוב. אז דווקא אולי עשה הפוכה שהוא יעשה עוד יותר את מה שאתה רצית שהוא לא יעשה. ולכן יש פה פרדוקס, כי מצד אחד כדי שהוא ישנה את מה שהוא עושה, אתה צריך לגרום לו להרגיש שמחויב שהוא לא יעשה את מה שהוא עושה ושמחויב שהוא יעשה אחרת. מצד שני, אם תגיד לו שמחויב שהוא ישנה את מה שהוא עושה ושמחויב לעשות אחרת, זה יגרום לו להרגיש וזה יגרום לו להרגיש מאוד רע. אז למה שהוא יקשיב לך? יש פה פרדוקס. וזה גם הסיבה שאנשים, נגיד, לא מצליחים לשנות הרגלים. למה לא מצליחים לשנות הרגלים? כי לשנות הרגל זה בעצם להעביר ביקורת על עצמך. אז אם אתה אומר, אני מהיום לא מאשן. אתה בעצם אומר, מה, אני בן אדם כל כך רע שאני מאשן? לא נכון, אני טוב שאני מאשן ואני אמשיך לאשן. אז אם תגיד, אז תגיד, טוב, תקשיב, אז אתה יודע, אתה לא בן אדם רע שאתה לא מאשן, טוב מאוד שאתה מאשן, טוב, אז אם טוב מאוד שאני מאשן, אז אתה שאני אפסיק. כאילו, אם תקסח את עצמך ותגיד שאתה לא בסדר לגמרי, אז מלחיץ אותך, אומר, מה, אני כל כך לא בסדר, לא נכון, מה קרה, אני בסדר שאני מאשן, מותר לי לאשן. וכל פעם שאתה תרצה להפסיק לאשן, תגיד, רגע, מה, אני כל כך גרוע שאני מאשן, לא, אני רוצה לאשן. עכשיו, אם אתה תגיד שאתה בסדר שאתה מאשן, אז גם היה לך אינטרס להפסיק לאשן. זה כאילו פרדוקס כזה. אז מה עושים? אז איך בכל זאת לגרום למישהו... הבנת את הכוונה? כי אם אתה תגיד לו מחויב שהוא לא בסדר, אז זה יגרום לו להרגיש מאוד רע.
ואם תגיד לו, טוב, אז אפשרי שזה לא בסדר, אז למה לי לשנות? אלא אם כן תגיד לו, מחויב ששם יהיה יותר טוב. אבל לא אגיד רגע, אבל להגיד לו ששם מחויב יהיה יותר טוב, זה בעצם להגיד לו מחויב שפה רע. שמת לזה בצורה הפוכה. ולכן, אין תשובה מוחלטת לשאלה איך לגרום למישהו להקשיב לך. בדיוק כמו שאין תשובה מוחלטת לשאלה איך לגרום לעצמך לשנות את המעשים שלך, בדיוק כמו שאין תשובה מוחלטת לשאלה איך לגרום למציאות להשתנות. מנתה? אין תשובה מוחלטת לאיך אתה יכול לגרום למישהו לעשות משהו, בדיוק כמו שאין תשובה איך אתה יכול לגרום לעצמך, אין תשובה מוחלטת לשאלה איך אתה יכול לגרום לעצמך לעשות משהו, וגם אין תשובה מוחלטת לשאלה איך אתה יכול לשנות את המציאות. האם יש תשובה מוחלטת לשאלה איך אתה יכול לשנות את המציאות? גם אין, כי אם אתה תגיד תעשה ככה וככה, טוב, אבל איך אני יכול לגרום לה לעשות ככה וככה? בקיצור, אין תשובה מוחלטת. אני מסביר את השכל הכללי, והשכל הכללי אומר ככה. מצד אחד הוא צריך לחשוב שמחויב ששם יותר טוב מפה, ושמחויב שפה יותר משם, מצד שני הוא גם צריך את ההפך. או שהוא צריך לחשוב שיהיה לו יותר טוב אם הוא יאמין לך ששם יהיה יותר טוב, מאשר אם הוא יאמין לך שפה לא טוב. עוד פעם, הוא צריך לחשוב שיהיה לו יותר טוב שהוא יאמין לך ששם יותר טוב, מאשר שהוא יאמין לך שפה לא טוב. הוא צריך להגיד, יש לי בחירה עכשיו, אני יכול לבחור להאמין שאני לא טוב וששם יהיה יותר טוב, אני יכול להאמין שפה אני מספיק טוב וששם יותר גרוע בכלל. מה יעשה לי יותר טוב? לפי זה בסוף הוא החליט אם נקשיב לך או לא. ולכן, אם אתה רוצה לגרום להעביר למישהו ביקורת שהוא יקשיב לך, אתה צריך מראש לבנות לו במחשבה כמה טוב שם, באופן עדין להסביר לו שפה רע, ואז לקוות שהוא ירצה לעבור לשם. אתה הבנת? אז מה התשובה בעצם לשאלה? באופן מוחלט, איזה תשובה? באופן יחסי, ההצעה האחרונה, לגרום לו... אתה הבנת אבל את הפרדוקס? כן, כן. מה הבנת? כי אם את הביקורת מעבירים בצורה אפשרית, אז הוא מרגיש לך מחויבות. אז הוא לא יעשה את זה. יש סיכוי שהוא לא ישנה. הנה הגיסה, אם הביקורת תהיה ביקורת מחויבת, אז יכול להיות גם זה לא יגרום לו בהכרח לשנות, כי יכול להיות שזה מנחיץ אותו, יגרום לו לחץ. בגלל זה הוא ייקח את זה כאפשר ולא כמחויב. עכשיו, לאיפה ההבנה הזאת מובילה? עכשיו, ההבנה הזאת היא אחת מהדוגמאות... עושה ככה. תסתכל לשם. עכשיו, לאיפה זה מוביל, התוסיח שמה שהסברתי לו, לאיפה זה מוביל? זה מוביל, זה אחת מהדוגמאות איך רואים שאין הבדל בין שניהם. כי בן אדם בטוח שיש הבדל בין שניהם. מה זאת אומרת? אבל פה צעקתי עליו, פה לא צעקתי עליו. מה, אתה לא מבין שיכול להיות שהוא לא יקשיב לך, יכול להיות שזה שצעקת עליו זה יגרום לו להקשיב לך. יכול להיות שצעקת עליו דווקא יגרום לו לא להקשיב לך. ולכן אין הבדל אם צעקת עליו או לא צעקת עליו. אם אתה מפעיל את המוח, אתה אומר, יכול להיות שאם אני לא אדבר איתו, הסיכוי שהוא ישתנה שווה בדיוק כמו אם אני אדבר איתו. אם אתה מפעיל את המוח מספיק, אתה מגיע למסקנה שאם אתה רוצה לגרום למישהו לעשות משהו, הוא לא יותר טוב שתשתוק. אם אתה תדבר איתו, יכול להיות שדווקא בגלל שדיברתי איתו, עכשיו דווקא יעשה הפוך. במצב מסוים איזה? כל מצב. כל מצב בעולם. נגיד אתה במדבר, אני אקצין, אתה במדבר. ומישהו עומד למות בצמא, ואתה אומר לו, הנה מים. יכול להיות שדווקא בגלל שאמרת לו, הנה מים, הוא לא ישתה את המים. נגיד, אתה חושב שאתה תגיד לי איפה המים? שאני לא יודע, לא שותה את המים, הוא יכול למות. יכול להיות שאם לא היית אומר איפה המים, אז הוא רואה את המים ושותה. מה שאני בא להגיד, זה דוגמה לכך שאין הבדל בין דבר להיפוכו. שלא משנה מה תעשה, זה יכול להוביל לתוצאה הפוכה. אין דבר מוחלט, אין איזה דבר, זאת אומרת, אם אני אעשה ככה, בטוח יקרה ככה, אין דבר כזה. כל דבר יכול להוביל אותך לדבר ולהפך שלו בדיוק באותו מידה. אם תהיה במדינת ישראל, אז תהיה במדינת ישראל. אבל האם זה צריך להיות יותר טוב או פחות טוב? יכול להיות יותר טוב או פחות טוב. אין דבר מוחלט. עכשיו, דבר נוסף מהשיחה הזאת, לדוגמה, גם תראו איך לוקחים תהליכים, איך לוקחים את ההבנה הכללית, כאילו אחרי שאתה מבין על האפשרי והמחויב וכל הדברים האלה,
עכשיו מזה אתה יכול להשתמש ביום יום לביקורת, לשכנע, לכל הדברים האלה, כי זה כבר נגזרות של הדברים המרכזיים. הבנו?